Dígalo, en casa de su האם יש דבר כזה מנגינות קודש? האם למנגינות של שירי קודש או של תפילה יש ערך מצד עצמן? ישנם ניגונים ללא מילים שמרוממים אנשים. האם אלה ניגוני קודש? מה מעמדן של נגינות ושירת הלוויים במקדש? מה היחס לניגונים ללא מילים, כמו ניגון הבעל שם טוב וכו'. טוב. אין שום מקור על ערך עצמי של ניגונים. ערך עצמי זה נקרא מצווה. בתרי"ג מצוות אין מצווה לנגן. לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, לא ברמב״ם, לא בשולחן ערוך. זה נכון שרבותינו דנו בזה, אבל קודם צריך לדעת שאין לזה מקור. הלוויים, בוודאי. אנחנו לא יודעים מה זה שירת הלוויים. אנחנו לא יודעים מה זה לוויים, לא יודעים מה זה בית מקדש, לא יודעים. גם הלוויים היו שרים בפה, גם תהילים. מחלוקת בגמרא סוכה בסוף, האם עיקר שירה בפה, עיקר שירה בכלי, העיקר זה הפה והכלי עוזר, או העיקר זה הכלי והפה עוזר. אבל אי אפשר ללמוד מהלוויים. כמו שאתה עכשיו תתחיל להתלבש כמו לוויים, או כמו כהנים. אתה תשים על הקיר תמונות כמו הכהנים והלוויים, כמו שיש בבית המקדש, כרובים. וזה איסור דאורייתא. נשים. אתה לא יכול ללמוד מבית המקדש. או הקטורת, אתה עכשיו תקטיר קטורת. כל הריח, עבודת השם, בריח, בראייה, בשמיעה. אי אפשר ללמוד מבית המקדש. זה עולם אחר לחלוטין. זה פלנטה אחרת. זה עולם ניסי. ספר הכוזרי, סוף מאמר ב', מה אתה אומר על מוזיקה? זה דבר קדוש, במקום קדוש, על ידי אנשים קדושים. אומר לו מלך הכוזר, לא שמתי לב. אני רואה שהזמרים והמנגנים הם דלת המין האנושי. הוא אומר, מה אתה רוצה? אנחנו נפלנו. וגם זה נפל. הקיצור, אי אפשר ללמוד מבית המקדש. יש אומרים שהמהר"ל מאוד מאוד הצטער מהמנגינות של החזנים, אז התגלו לו בחלום המנגינות של הלוויים, והוא לימד אותם. סיפרתי פעם בא לכאן המנצח של מקהלת היכל שלמה. איך קוראים לו? איך? יפה. אדם ירא שמיים וזה. הוא אומר, בהונגריה, לא, המהר"ל היה בצ'כוסלובקיה. הגויים עושים אירוע לזכר המהר"ל, וביקשו ממדינת ישראל לחבר מנגינה. אני צריך לחבר מנגינה וכולו. הוא אומר לי, אתה מכיר שירים שכתב המהר"ל? לא, המהר"ל לא כתב שירים,
אבל בשני מקומות בנצח ישראל הוא אומר דברים מאוד מרגשים לעם ישראל, לא להישבר בגלות בגלל שיש לנו צרות והגויים מצליחים, חזק ואמץ. הראיתי לו, התרגש. אחר כך אמרתי לו שהמערל התגלו לו, ככה אומרים, מנגינות הלוויים, וזה נמצא אצל חב"ד. הוא כמעט התעלף. חיפש, חיפש, חיפש אצל חב"ד, לא מצא. אמרתי, אני מכיר חזן שלמד אצל החזן הכי גדול בארץ, אשאל אותו. שאלתי, הוא לא שמע. שאלתי חבר, חבדניק, אחרי חצי יום, ספר השירים של חב"ד, עמוד הזה, שורה זאת וזה וזה וזה. אמרתי לו, זה המנגינה. אני יודע אם זה סיפור אמיתי על המערל. אני לא יודע. שמעתי את המנגינה, לא משהו מיוחד. כמובן מיוחד, לא מיוחד, זה דבר אישי, זה עניין של טעם וריח. אז אולי לחב"ד. זה בספר השירים, יש ספר שלם, ספר, לא ספר השירים, ספר המנגינות. ספר שלם, ספר המנגינות של חב"ד. אז יש שיר וכתוב שם שקיבלו מהמהר"ל, שקיבל בחלום מהלוי. אולי. אמנם יש ארבע בבות. אז אמרו שארבע בבות זה גם יתקבל בחלום נבואי אצל בעל התניא. אני יודע מה. הדברים האלה הם דברים לא ברורים. קיצור, דבר ברור על מנגינות הלוויים אין לנו, וגם צריך לדעת. גם יהיו לנו מנגינות הלוויים, אנחנו לא לוויים. זה לא הכל המנגינה. זה תלוי מאוד מי מנגן את המנגינה. האם הוא מנגן מתוך קדושה פנימית, עילאית, או סתם. אז גם אם יהיו לנו מנגינות הלוויים, אז זה לא אומר, אולי מנגינות הלוויים זה רק בצירוף לבית המקדש, ולא מחוץ לבית המקדש. לא כתוב באף מקום. לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים, לא באחרונים, שניגנו מנגינות הלוויים של המהר"ל או של לא יודע מי, או אז, בתפילה. לא מוזכר באף מקום. יש תשובות שאסור לנגן מנגינות של נוצרים. זה משהו אחר, כי אסור ליהנות מעבודה זרה. אבל קיצור, מנגינות של לוויים אי אפשר. אז מה זה מנגינה? אפשר לומר דבר פשוט. זה הנאה. מותר ליהנות. מותר ליהנות, הנאות כשרות. לאכול תפוז, לאכול כזה. מותר ליהנות. לא כל החיים ליהנות. אבל אין עוד, הנאות שעות, כן. מה עם טעמי המקרא? מה? טעמי המקרא. הטעמים עצמם, מה הפרפש אתה יודע? זה עזרא הסופר. כמו שכתוב, שום שכל, הוא שם שכל. אבל האם טעמי המקרא זה כמו אשכנזים, או התימנים, או הספרדים, או חמש סוגי התימנים, או 14 סוגי הספרדים, אנחנו לא יודעים. ולא, טעמי המקרא, איך עזרא הסופר הישר, אנחנו לא יודעים. כתיבת הטעמים, זה ודאי מן השמיים, טנטה. תגים, טעמים, נקודות, תגים, אותיות. אבל את המנגינות האלה, אנחנו לא יודעים. אז יש הנאה, יש הנאה כשרה. יש מוזיקה כשרה, יש מוזיקה לא כשרה.
מוזיקה שמעוררת רגשות אלימים, או יצרת עריות, או עצלנות, זה מנגינה לא קשרה. אם היא לא מעוררת דברים כאלה, היא קשרה. אם היא מעוררת דברים טובים, היא טובה, כן? אבל אולי נתקדם אחר כך שאלה. אם זה ככה, אחרי שאמרנו שזה הנאה, אפשר הרבה הנאות להשתמש לטובה. כדברי הרמב"ם, שמות הפרקים פרק ה', זה נקרא לשם שמיים. אדם כואב לו הראש בלימוד, הוא כבר לא יכול להתרכז, מסתכל על הציורים היפים, על התקרה פה, וכן הלאה, שומע איזה מנגינה, אז זה נותן לו כוח. זה נקרא לשם שמיים. מה זה לשם שמיים? זה דבר חול שמשמש לקודש. אני עובד, רוצה להרוויח מיליונים כדי לתת לעניים. זה לשם שמיים. כמובן, לא לרמות את עצמו. אדם עושה כל מה שמתחשק, אומר, זה לשם שמיים. כן, כן, לשם שמיים. הרמב״ם אומר בשמות הפרקים שם, כל מעשיך לשם שמיים, זה מדרגה קרובה לנבואה. זה לא כל אחד הוא עושה לשם שמיים כל דבר. ספר מסילת ישרים, זה בא אחרי מידת הפרישות. זה מידת הטהרה. מידת הפרישות זה אדם שפורש מכל תענוגי העולם הזה שהם לא הכרחיים. מי שלא עושה את זה, והוא טוען אני עושה לשם שמיים, אנחנו לא בטוחים. אבל יש מנגינה. אפשר, עקרונית, לשם שמיים, לעורר רגשות טהורים, עדינות, מה עוד אפשר לעורר, לא יודע. אבל זה לא חייב להיות. במחנות השבויים של האמריקאים, מלחמת העולם השנייה, היו שם שבויים גרמנים, ומתייחסים יפה אליהם. מה אתם רוצים? לשמוע קונצרט של מי? בטהובן. האמריקאים נפלו מהכיסאות. בטהובן זה עדין כזה. והם כאלה אכזריים, מרושעים. הם לא הבינו את הסתירה הזו. איך הוא אוהב מוזיקה כל כך עדינה, והוא פרא אדם ורוצח. לא הבינו. כלומר, זה לא בדיוק שאוטומטית מוזיקה עדינה עושה את האדם לעדין. תלוי אם הוא רוצה וכן הלאה וכן הלאה. אז יש מוזיקה ניטרלית, הנאה. יש מוזיקה לשם שמיים, מעורר רגשות עדינים או אומץ. קשה לו לקום בבוקר, בישיבה תיכונית. אז יש מנגינה מלאה מרץ, קם מן המיטה, קם וזה. יפה מאוד. ולפעמים יש מוזיקה שיש לה השפעה שלילית על האדם. עושה אותו עצלן, בטלן, מגרה, יצרים שפילים. האם יש מנגינות קודש? בבית המקדש, אבל לנו. קשה, מה זה מנגינה קודש? איך אתה מגדיר מנגינה? יש אדם שאומר דברי קודש, הוא מלווה במנגינה. זה משהו אחר. אז זה עוזר לו להבין, להתמלא מדברי הקודש. הוא שר, שמע ישראל, השם אלוקינו. אבל לא שהמנגינה היא קודש. המנגינה עוזרת לו. זה דבר שמוזכר פעם אחת בשולחן ערוך. בהלכות שבת נהגו זמירות. אבל שם אין הכוונה זמירות בארוחה, אלא זמירות בתפילה. כלומר, לשיר
בתפילה. 40 שנה עקוד בדור, ואומר, עם תועה לבבים. סיפרתי, פעם אמר לי הבן שלי, מישהו פעם שאל אותך מה פירוש 40 שנה עקוד בדור, ואומר, עם תועה לבבים, אומר לו, סימן שהם לא התפללו פעם אחת בחיים בכוונה. כי זה פסוק נורא. 40 שנה, עקות, כוונה כעסתי בדור, ואומר, עם תועה לבבים, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואו אל מנוחתי. איך אתה שר את זה? כאילו אתה שר, הבן שלו, הבן דוד שלו מת אתמול, הוא מת, הוא מת. זה לא נורמלי. כמו הסיפור, אחד הוא ברכבת, אומר המבקר הכרטיס שלך, לא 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 לא, אין לי כרטיס, אין לי כרטיס. אין לך כרטיס, זה עשר לשלם עכשיו כרטיס כפול עם כנס, אין לו לשלם, לא לא לא, אין לי כסף, לא לא לא. אז רד מהרכבת, לא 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 לא, לא ירד מהרכבת, לא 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 לא. אז אני לוקח את המזוודה, זורק דרך החלון, לא אכפת לי, לא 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 לא, פותח את החלון, זורק את המזוודה, זה לא המזוודה שלי, לא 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 לא. מבינים שזה תלוי, שהמנגינה עצמה היא לא, מה זה מנגינה קודש? אני לא יודע מה זה. יש מנגינה כשרה, יש מנגינה שמעוררת מרץ לקום בבוקר לתפילה, או החיילים, פאפאם פאפאם פאם פאם פאפאם, כן, זה הולכים לקרב, אני מבין, אבל זה לא בדיוק קודש, זה נקרא מכשירי מצווה, זה לא מצווה לשיר פאם פאפאם, אלא זה מכשיר מצווה. יש דבר כזה מכשיר מצווה, אין מצווה לזרוע חיטה, יש מצווה לאכול מצה, ואין לאכול מצה אם אני זורע חיטה, תקנה בחנות. הזריעה היא מכשיר מצווה, לעשות פחמים, לעשות, לשרוף עצים, לעשות פחמים, לעשות איזמל לברית מילה. אבל כל הרשימה הזאת זה לא מצווה, זה מכשירי מצווה. תיק תלית זה לא מצווה, זה מכשיר מצווה. לא לזרוק לפח, להשפעה כמובן. אבל קשה לדעת מה זה מנגינה קודש. כל המנגינות שקבעו זה עם המילים, העיקר זה המילים. ואם אדם אומר, אבל אני שומע מנגינות בלי מילים, וזה מרומם אותי. מרומם אותי. אני לא יודע מה זה מרומם אותו. מה פירוש מרומם אותו? הוא עושה אחר כך יותר מצוות? עושה יותר חסד? מה זה מרומם? אנחנו יודעים מה זה מרומם. מידות טובות, מעשים טובים. אתה בטוח שזה עושה אותך יותר עדין? לא יודע. אם כן, בסדר. מכשיר מצווה. אבל זה לא קודש. תמיד הבדל בין מצווה וקודש. טנק זה מצווה. אבל זה לא קודש שצר לשים אותו בגניזה. צר לזרוק לפח. מכשירי מצווה. תשמישי מצווה. רובה. תשמישי מצווה. אז יכול להיות עוזר למצווה. אבל אומר, זה קודש. סיפרתי. אחד אומר לי, יש מנגינות קודש. ככה רימיתי הרבה פעמים אנשים. לקחתי דיסק, השמעתי לו. זה קודש. אחר כך אמרתי, תראה מי חיבר אותם. כל המנגינות האלה.
קוזקים מרושעים. אבל זה מוזיקה חסידית. זה מוזיקה חסידית. האדמו"רים לקחו מנגינות של קוזקים, סידרו, תיקנו, ועשו מזה מוזיקה חסידית. אבל אתה לא יכול לומר שהקוזק הרוצח הוא קודש. מה, אני לא מבין מה אתה אומר. אתה אומר, אבל תלוי מי מנגן. עוד דיסק, תראה. פה רואים. תראה מי מנגן. מקהלת הצבא האדום. זה קודש. אז הוא הודה. רק עם המילים. עוד אחד. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, בעת נשא בחפצו כל זין. או, זה. הראיתי לו את היוטיוב. מקהלת הצבא האדום. כשביקרו בארץ, שרו. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר. זה קודש. זה רוצחים. אבל הם שרים יפה, נכון. אז מה? קשה לומר שיש מנגינות שהן קודש. הם רוממים. הם רוממים מי? אשכנזים? ספרדים לא. ספרדים? אשכנזים לא. המנגינות של החסידים זה מנגינות של קוזקים. אפשר לקחת כולם ולמצוא את המקבילה. המנגינות של היהודים במרכז אירופה, יקים, זה ולס של שטראוס. המנגינות של הספרדים בצפון אפריקה, זה מקאמים של ברברים. המנגינה, מעוז צור ישועתי, זה מוזיקה כנסייתית. לקחו, גיירו. איך אתה יודע, זה מוזיקה כנסייתית. יש זה בבית. כנסייה, לא. מחשב, לוחצים, יש יוטיוב. תחפש, מקור, מה אסור, ותשמע, מוזיקה כנסייתית. אני לא יכול לומר שזה קדוש, אבל אפשר לגייר. אבל למה גיירת? לא גיירת כלום. זה אותם מהמנגינה. לא, המילים. המילים, ודאי, המילים הן קדושות. אגב, מוזיקה כנסייתית אסור. אבל זה מה שנקרא נטמע. אף אחד לא יודע, מי יודע, נשכח. אז זה אפשר. כמו עבודה זרה ישנה, שאני מוצא איזה רבע אבן של עבודה זרה מצרית, ואיזה, כולם כבר הלכו לססל. כן. מה אתה אומר? נכון, נו, אז מה? תראה, קודם כל, זה לא נפסק. לא בגמרא, לא בשולחן ערוך, לא ברמב"ם. אבל זה מרבי עקיבא, שהוא מבני עקיבא. אבל לא כל מה שרבי עקיבא נפסק, אמר. ולא כל מה שהרמב"ם אמר נפסק. ולא כל מה שרש"י אמר נפסק. לא כל דבר נפסק. בית. לפעמים זה משל, באמת, באמת, איך אומרים, יד על הלב, כל העולם נברא רק בשביל שירה וזמרה, לא בשביל טלית, לא תפילין, לא ארץ ישראל, לא נישואין, לא, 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 אבל זה הזוי לגמרי. אם זה כפשוטו, זה דבר שאינו שחר. כל העולם נברא בשביל שירה וזמרה. ואולי זה שירה במילים. ומזמרה שמלווה מילים. אבל ברור שזה מליצה. הסיכום הוא שגם אם נגיד שיש לזה ערך, עובדה שכולם שרים זמירות וזה, אבל ודאי זה דבר משני. זה לא דבר מרכזי ביהדות. תמיד צריך להפריד בין דבר חשוב, גדול, ודבר, צדדי, משהו, סוגיות גדולות בגמרא, ופה מאמר קטן. אז הוא לא קדוש, הכל קדוש, אבל יש מדרגות. זה לא הכל אותו דבר.
אפשר לבקר קברים, אפשר לבקר קברים. כלב בן יפונה. אבל זה חשוב כמו לימוד תורה? זה חשוב כמו חסד? ממה שנוסעים כל שנה לקברים, אפשר לבנות מחלקה נוספת בבית חולים. זה יותר חשוב. אז תמיד צריך להבדיל. יותר חשוב, פחות חשוב. אז גם אם נחליט, נצליח איכשהו לומר שיש לזה ערך. אבל לא כמו דברים גדולים. העיקר זה לחשוב על המילים שהן קדושות, זה עוזר. המנגינה עוזרת לחשוב על המילים. אי אפשר לומר. אמנם המהר"ל אומר, אסור לשנות מנגינות. והוא שינה מנגינה, ובגלל זה הוא אומר, הבת שלי נפטרה, הצדיק את הדין. לא לשנות מנגינות. ובוודאי לא לקבל מנגינות שחיברו אנשים כופרים וזה. יש אחד אם חיבר מנגינה כופר לנתני תוקף. נו באמת. הוא יחבר מנגינה לנתני תוקף. אנחנו אוהבים כל הכופרים, אוהבים את כולם. אבל לא יכול לחבר מנגינה נתני תוקף. אז לכן, אז זה כתוב, לא לשנות מנגינות. לא לשנות. אשכנזים, אשכנזים, ספרדים, ספרדים. אפשר להעביר מאשכנזים לספרדים. לא. ואם זה מניין שהוא לא אשכנזי, לא ספרדי, אז אין שאלה מה אתה שואל. ש... ש... שמה יעשו? ינגנו לו. הוא הביא הוכחה. שמישהו בדרגת הנזיר, זה מביא לו רוח הקודש. אתה יכול לנגן כמה שאתה רוצה. לא יהיה לך רוח הקודש. אתה פחות מהנזיר. וזו המחמאה הכי גדולה שקיבלת בחיים שלך. שאתה פחות מהנזיר. זה בבית המקדש, זה בבית המקדש. אבל האם הפסוק הזה נפסק או לא? מה, אז אם הוא לא נפסק הוא לא שווה? הוא שווה. אבל זה לא אומר שזה הנחיה והדרכה וכולו. זה לא נפסק באף מקום. אז אי אפשר לומר, על פי פסוק לומר וזה. הפסוקים מלמדים. לא רק ענייני הלכה, גם ענייני אמונה. וזה פחות חשוב? זה יותר חשוב, אבל זה לא הלכה. בשירותים. אפשר לנגן בשירותים, אבל צריך להיזהר, כי הוא עלול לחשוב על המילים. וזה לא טוב. זה עלול לקפוץ, כמו שלא לקרוא סיפורי הצדיקים בשירותים ולא ולא ולא, כי, או חשבון נפש, כי עלולים לעלות דברי קדושה. אנחנו לא יודעים, אלא באופן כללי לא לשנות סדרי תפילה. למה? התקדשו. ככה קבעו תשיר. לא תשאיר, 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 אל תשנה, אל תשנה סדרי, אל תשנה סדרי עבודת השם. אמנם זה לא, הרבה דברים שיש בתפילה זה לא כתוב בשולחן ערוך וכולו, מה שהמהר"ל אומר זה לא כתוב, שאסור לשנות מנגינות, אבל זה דין כללי. מצווה זה אתה עושה מעשה שנצטווית ואתה משתמש במשהו. קודש זה דבר שמה שכתוב שם זה דבר השם. לכן תלית זה לא קודש. תפילין זה קודש. הקלף,
וגם התפילין עצמם, כי כתוב שין יוד דלת, שדאי. זה קודש. ספר תורה זה קודש. ספר, ספר קודש. אבל טלית זה לא קודש. מן הדין אפשר להיכנס בטלית לשירותים, אבל לא נהגו. אבל אפשר להיכנס בטלית קטן לשירותים, ונהגו. זה לא קודש. גם גלוי, אתה לא צריך לשים בכיס. אז יש הבדל בין תשמישי קדושה, תשמישי מצווה. גמרנו עם השאלה. כן, יש לו שאלה. למה אני מתיר לנגן? לא. השאלה שם הייתה שאדם יש לו צורך נפשי. לא יש לו צורך נפשי. ב' בתשובות שכתבתי אחר כך אמרתי להפך. אז למה לא שינו מהדורה ראשונה? זה ידוע. שאלו את הרב משה פיינשטיין, הוא אמר משהו, אמרו לו, אבל הרב כתב הפוך, שיניתי דעתי, אבל מדפיסים הספר הזה כל שנה, לשנות? לא. למה? אלו ואלו דברי אלוקים חיים, זו סברה, זו סברה. וכשכתבתי, זאת הייתה נטיית הלב, ועכשיו זו נטיית הלב. רבי חיים בן בצלאל. בספר החיים, אחי המהר"ל מפראג, אומר הפוסק הוא חייב לפסוק על פי הנטייה שלו באותו רגע ששאלו אותו, ולא על פי הנטייה שלו לפני שנתיים. והנטייה יכולה להשתנות, שכמו שיש מחלוקת בין פוסק אחד לשני, יכול להיות מחלוקת בין פוסק אחד לעצמו. ודאי שיכול להיות מחלוקת. כל פעם הוא חושב ככה, הוא פעם הוא חושב ככה, אז מה בכך? מה הבעיה? אסור לשנות דעתו, רב אשי, מהדורה ראשונה ככה, מהדורה שנייה ככה. הוא למד את הש"ס 30 שנה אמר ככה, עוד פעם 30 שנה אמר אחרת. מה זאת אומרת? מה? תמיד הלכה כבתראי. אם יש מחלוקת בין שני רבנים, בתראי. אם יש מחלוקת אותו רב, מטראי, אבל מי שרוצה לעשות ככמאי, אי אפשר לזרוק עליו אבנים, כי גם בזה הייתה סברה. אלא כשכתבתי את בהתחלה, אחר כך כתבתי, כבר לא זכרתי את הסברה שהיה לי בראשון. בכלל לא זכרתי, אבל ודאי שהייתה סברה. טוב, שאלה אחרונה. שירת הבקשות זה המילים. המילים הן מילות קודש עליונות. זה לא בשביל המנגינה. זה מנגינה בכלל? נה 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 נה. זה מנגינה זה? זה הסדים עם... נה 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 נה. הסדים עם טיש. אבל החסידים עם הטיש זה בגלל דברי תורה. והמילים ששרים. וגם יושבים עם צדיקים. רואים את הצדיק. אז מה שרואים את הצדיק זה יותר מכל המילים וכל הדברים. לראות את הצדיק. אתה יודע מה זה לראות צדיק? לך לראות צדיק. זה משכנע אותך יותר מכל הספרים, מכל הפלפולים, מכל ההסברים וכו' וכו'. אמר יואב בן צרויה, אני מזהיר אותך, אמר לדוד. אם אתה לא הולך עכשיו, מפסיק מיד ומסביר פנים לעם, הערב לא יישאר לך תומך אחד בכל העם. כי במקום לסמוך על הניצחון, אתה בוכה על מותו של אבשלום. ואתה אומר, מי ייתן מותי במקום אבשלום? אתה מטורף לגמרי. אתה תאבד את כל העם אם אתה לא יוצא מיד. יצא דוד, לא ענה ליואב, יצא דוד, ישב שם, העם ראה אותו,
הוא לא אמר מילה אחת. אמרו, אנחנו ממשיכים להיות שלו. הוא לא אמר כלום, אבל ראו אותו. זה מספיק. אמר הגאון מווילנה, אין לך מושג מהמעיל של יהושע בן נון. שלא, אין לך מושג מיהושע בן נון, אין מה לדבר. מהמעיל של יהושע בן נון. היית רואה את המעיל של יהושע בן נון, היית חוזר בתשובה. בוודאי אם היית רואה יהושע בן נון. אמר הרב רב ארי לוין והרב איסר זלמן מלצר, אין לנו זמן ללמוד מוסר. אבל זה חייבים, אבל אנחנו לא יכולים. צורכי ציבור יומם וליל. במקום זה נסתכל על הרב קוק. הלכו, הסתכלו בחור המנעול על הרב קוק, במקום ספרי מוסר. ולהסתכל על התמונה של הרב קוק, גם. שמתי תמונות של הרב קוק, שקל. עכשיו זה יהיה שקל, 4 אגורות, כי הסברתי. אתה מסתכל על התמונה של הרב קוק, אמרנו. והיו עיניך רואות את מוריך. אז בטיש, אתה חושב בגלל שאוכלים רבע דג מלוח, אלא יושב שם הצדיק וזה, וכולו, וירו שירי קודש, וכולו. אנא, לא לפטפט בזמן הזמירות פה. מי שרוצה לדבר, כי לא אוהב זמירות, אין בעיה. מרפסת, ידבר. אבל לא להפריע לאחרים, שרים זמירות. לא רוצה לשיר, ילמד. אבל לא להפריע לאנשים. זה ודאי חטא ופשע. טוב. ומי שרוצה עוד, יסתכל בספר שלי, שכחתי שמו. טל אורות, פרשת האזינו. שם יש הרבה ניתוחים על, על הנושא הזה, דברים שלא אמרתי היום. וגם אמרתי היום דברים שאין שם, כל פעם לפי נטיית הלב.